טוב, רבותיי, השבוע השיעור יהיה קודם כל לרפואת הגברת היקרה, חי עליה בת ויקטוריה, שהשם ישלח לה רפואה שלמה. וכמובן השיעור גם כן להצלחת יוסף מיכאל בן רבקה, שהקדוש ברוך הוא יפתח לו שערי מזל והרווחה, ולכל מי שצריך מאחל בני ישראל בכל מקום שם. השבוע השיעור הזה יעסוק בחוכמת הצירוף. חוכמת הצירוף, אנחנו למעשה נבסס את השיעור על ספר על שער הצירוף בספר פרדס רימונים של הרמ"ק רבי משה קורדבירו. זה שער למד שנקרא שער הצירוף. אנחנו ניתן ממנו כמה נקודות, וגם נדבר באופן כללי על מהות העניין של צירוף, מה זה צירוף ולמה, ואיך משתמשים בזה הלכה למעשה. אז קודם כל, כהקדמה כללית, צריך לדעת שבעל הלשם כותב שלמעשה התורה שלנו יש בה לוחות הראשונים ולוחות השניים. לוחות הראשונים ניתנו בצירוף יחד עם תורה שבעל פה. אבל אומר הלשם, תדע לך, כל תורה שבעל פה, שזה הסדרים שיש לנו, התלמוד הבבלי והתלמוד הירושלמי, אז הם ניתנו על פי, זאת אומרת, הם למעשה תורה שבעל פה. אבל תורה שבעל פה הזאת היא תורה שבעל פה שנתגלמה מתורה שבכתב. לכן, מה שאנחנו רואים, שור שנגח את הפרה, ארבע אבות נזיקים, זה התגלמות למעשה של תורה שבכתב, שהיא השור שלה זה הלוחות, כן? אומר הלשם, אבל תדע לך שיש גם לוחות ראשונים, ויש גם התגלמות של תורה מלוחות ראשונים. מה זה לוחות ראשונים? אומר הלשם, לוחות ראשונים זה הרעלה שערים שהם צירופי האותיות. מרביעילו היינו זוכיים ולא היינו חוטים בעגל, לא היינו צריכים לשור שנגח את הפרה, כי היינו מסכים רק בצירופים, וכך יהיה לעתיד לבוא. הבנה עמוקה. עוד בונבון חשוב מאוד, מתנה מאוד מאוד חשובה, שזה, אני נוגע בזה בקלות, בנקודה קטנה, וכתבתי על זה מערכה שלמה בספרי לב חכם חלק ד' שבעזרת השם, לקראת, אני מקווה שעד ההילולה של הרשש, שזה יוד ושבט, אז כבר אנחנו נוכל לברך על הספר ברכת הטוב והמטיב, לא בשם המלכות, אבל כן, בגלל היין וכל הרבה. טוב, ההלכה למעשה, יש הישר מקנדיה, שהיה גאון עצום ומקובל אלוקי, הוא כתב כמה ספרים אדירים מאוד, הוא כותב בעמוד כ"ח, בעמוד 28, בהוצאה של, שכחתי איך קוראים לו, יש מישהו שהוציא את הספרים שלו בדור שלנו, מישהו מסנהדריה, אבל איך קוראים לספר שבעמוד 28? לא, תנובלות חוכמה. אז בנובלות חוכמה הוא כותב ככה. אומר, תדע לך שערה לשערים האלה שאתה רואה הם פנימיות התורה שלנו. אבל חוץ מערה לשערים האלה יש אותיות יותר פנימיות מאותיות האלה. וכמו שיש כף זין אלפבטות, שהם יוצאים כף זין חילופים, שהם יוצאים כף זין מילואי הוויה, יש כנגדם כף זין אלפבטות יותר פנימיים, שהם אלפבטות, יש יהודה אלפבטות כאלה, שהם נקראים כתב קולמוסים. מה זה כתב קולמוסים? שהוא עדה. כתב קולמוסים זה כתב המלאכים. ויש שם כל מיני אותיות, יש כל מיני אותיות, זה מה שנקרא, שכותבים פניות, כל הדברים האלה. כאלה נגיד, או כל מיני אותיות כאלה, ו... חצי זה נראה אנגלית כזה, ויש לך גם כן אותיות כאלה. יש מדרש שלם שנקרא מדרש האותיות וכו'. כן, קיצור, יש כל מיני אותיות, ששם יש גם על כל אות, זה מדרש קדום מאוד, על כל אות מייל.
זאת אומרת, השורש של התורה העמוק יותר הוא אפילו לא באותיות שיש לנו. אלא מהי? כיוון שמם וסמך עומדים, מם וסמך סתומות, או מנצפח, צופים אמרו, כמו הגמרא בסנהדרין קבע ועוד, אז אנחנו יודעים שחזרו ויסדו צופים, דהיינו בני הנביאים, חזרו ויסדו את האותיות, למה? כי הייתה את השבירה של הלוחות הראשונים, ומילא עיקר עיסוקנו בצירוף הוא באותיות השניות, אבל יש גם אותיות יותר פנימיות. אני אומר משהו במעמד מוסגר, בחיבור שלי בנקרת הצור, שאני עוד עובד עליו, ייקח עוד שנים, עוד שנים, זאת, אני מקווה שאני יום אחד אזכה להוציא אותו, שהוא עוסק בעיקר בדרושי המלבוש, אני מסביר שמה, איך זה ייתכן שעוד לפני שהיו הרלה שערים וכיפול המלבוש, שחציו, הסתכלו בשיעור שלנו על כיפול המלבוש, שחציו נתקפל על חציו מצד אחור, עוד לפני זה, איך נתאבו האותיות הראשונות של כתבי המלאכים, שמהם נתאבו האותיות השניות שהם ניתנו בלוחות השניים. מערכה שלמה וסודות שבאמת, איך אני אומר, לא נעים, אבל אף אחד לא דיבר בהם. אף אחד לא כתב על זה, רק כתב על זה הישר מקנדיה קצת ברמז, ויש רמה מפנו בכמה מקומות בודדים שהוא רומז לזה. זה תורה נפלאה. למעשה כל האותיות האלה, מי שמבין, מבין, אני אומר את זה, נעשו מהניתוקים שהיו בהערות של השלובים דרכימו. זה בפני עצמו כמה שיעורים. למה אני מקדים את כל זה? להבין ששורש האותיות שאנחנו עוסקים בו הוא עוד חיצוני. זאת אומרת, אם יש תארי שעוסק בפרצופים שזה מאק עד סוף העשייה, שזה אק והביאה, יש גם עולמות למעלה מזה שזה אק סתימה, ויש למעלה מזה שהאוויר קדמון, ויש למעלה מזה שזה החצי, זה מעל התאירות התא, שזה החצי מלבוש העליון, שזה הרלה שערים, ויש עוד פנימי לזה, שזה כתב המלאכים, וזה האותיות של המלאכים שנעשו בהריגת, עוד קודם הריגת הלבוש. אבל צריך לדעת שכל זה, המהות של זה, זה מתגלמת בחוכמת הצירוף, וחוכמת הצירוף שאנחנו לומדים היא טיפה מן הים. הרמק, בפתיחה לשער הצירוף, הוא כותב איזה מין הקדמה שהיא מבארת לנו מה מהות העניין של צירוף. למעשה היום אנחנו יכולים לראות מה המהות של צירוף. השפה שמפעילה את כל העולם שלנו היום, הטכנולוגי, היא שפה שעובדת על חוכמת הצירוף. היא שפה בינארית שעובדת על 0 ו-1. פעם איזה חכם אמר שזה דומה לעיגולים ויושר. ה-0 ו-1, יש הרבה חוכמה, אנחנו יודעים שכל החידושים הטכנולוגיים דרך אגב, מאיפה הם באים? אז כתב את זה כבר איזה אדמור מאנגליה, אדמור אחד מאנגליה, לא זוכר את שמו, הוא כתב שכל החוכמות המתפתחות בעולם, בטכנולוגיה, הם למעשה, הם שיריים של חוכמת האמת, והם שיריים של חוכמת התורה, שזה נקרא נובלות חוכמה, אגב הספר נובלות חוכמה, אז זה נקרא שיריים של החוכמה, ממה הם נעשים? אומר אותו רב, שאני לא זוכר את שמו, הביא את זה הרב מתוק מדבש בהקדמה שלו לספר אוצרות חיים, לפירוש שלו אוצרות חיים. אז הוא כותב ככה, דבר מאוד מעניין. הוא אומר, כשלומדים תורה שלא לשמה, אז יורר אור של חוכמה לעולם. והאור הזה, כיוון שהתורה הזאת נלמדה שלא לשמה, אז הוא נתגלם באיזה חוכמה מסוימת אצל אנשים מסוימים. הוא אומר, איפה זה הולך? זה הולך, ככה הוא כותב שם, ופתאום אנחנו רואים במדינת אינגלנד, שפותחים בתי חרושת ומפעלים, ומייצרים בהם כל מיני טכנולוגיות חכמות, לא קודם לזה טכנולוגיות, כל מיני המצאות חכמות, ושחלים חדשים, כך הוא קורא לזה. דרך אגב, יש שם, גם הוא מדבר שם על הפלאפון, אומר, עוד יבוא יום שנוכל להביט בכף היד, ולראות אנשים מהלכים למרחוק, ונראה מה קורה בקצה העולם השני. ממש, כן, זה הוא כתב לפני שנים. כן, עוד לפני המלחמה. וקיצור, רבותיי, זה דבר מאוד מעניין. מה זה נקרא נשמע ולא נשמע? כן, טוב, זה לפני עצמו מערכה גדולה.
אבל אנחנו רואים היום מה שאפשר להגיד ככה דרך הלצה, אני אומר, דרך בדיחותא, שהיום ההתפתחות רבה, אז אנחנו צריכים להשתדל יותר ללמוד לשמה. הטכנולוגיה מתפתחת ומתפתחת ו... אבל על כל פנים, מה שאני רוצה להגיד זה ש... שהצירוף למעשה, הרמב"ן כותב, זה ידוע, הרמב"ן הזה מאוד מפורסם, שכל התורה כולה היא צירוף שמותיו של הקדוש ברוך הוא. אנחנו יודעים שמהצירוף הזה למדו גם הלכות. יש בש"ס כל מיני נוטריקונים, כל סוגיה מסתיימת בנוטריקון מסוים. ככה מסיימים או בנטריקון או בראשי תיבות או בסיכומי מילים כאלה. יש ספר שנקרא... שנייה רגע. יש ספר של רבי דוד פרדו, רבי דוד, יותר נכון פרדו. זה השם של רבי דוד פרדו, הידוע כפרדו. אז יש לו ספר שלם שעוסק בכל סוגיה, בכל סוף סוגיה, בסימן שנתנו לה, למה נתנו לה, והוא פותח על פי זה את כל הסוגיה מחדש. מאוד מעניין. אבל אתם רואים שגם המוח שלנו עובד ככה, זאת אומרת שיותר קל לנו לזכור בראשי תיבות, לא כי זה יותר קצר, כי ככה המוח שלנו עובד. יותר נכון השורשים של המחשבה. אז אם אנחנו מחוברים לחוכמת הצירות ולשורשי המחשבה, זה כותב את זה הרב אבולעפיה בספר הצירוף שלו, שזה ספר חשוב מאוד, שבו יש את הטכניקה איך עושים, אבל לא כתוב את היישום, איך מיישמים את זה, גם על זה נדבר בשיעורים הבאים. אבל הוא כותב בספר הצירוף, שלמעשה, כשאדם רגיל בצירופי אותיות, מה שהוא עושה, הוא פשוט קושר קשרים מצד אחד של המוח לצד השני, תקראו לזה מעונת ימין לעונת שמאל שבמוח, או לא יודע איך תקראו לזה, אבל למעשה מה שהוא עושה, הוא פשוט גורם למוח שלו לפתוח את עצמו, לזיכרון יותר טוב, לחשיבה יותר עמוקה, מרחבית, לראייה הרבה יותר פתוחה וכו'. זה מה שעושה חוכמת הצירוף. זה דבר מדהים. עכשיו, אז דיברנו על המהות של חוכמת הצירוף, דיברנו גם כן על מה זה עושה. עכשיו נתחיל ללמוד את שער למד, שהוא שער הצירוף בספר פרדס רימונים לרמק. ידיעת סודות תורתנו הקדושה הוא על ידי הצירופים והגימטריות והתמורות וראשי תיבות וסופי תיבות ותוכס תיבות וראשי פסוקים וסופי פסוקים ודילוג אותיות וצירוף אותיות. שימו לב, כל הדברים האלה זה לא חוכמה של... אנשים חושבים שזה חוכמה של פנסיונרים שכבר אין להם מה לעשות, אז הם לא יודעים ללמוד, אז הם עושים צירופים. זה חוכמה עמוקה. זה עומק התורה. זה לא נגלות, זה עומק התורה. בעניינים אלו, אומר הרמק, נשגבים ונעלמים וסודם נשגבה, ואין בנו כוח להשיגם לרוב העלמם. כי התחלפו על פי דרכים אלו לאין סוף ולאין תכלית. ועל זה נאמר, ארוכה מארץ מידה, רחבה מיני ים וגומר, בעניינים אלו אנו מקווים שיתגלו אחר התחייה, אחר עיכול החומר האחור, ואחר שיצורף הגוף הנגוף, וישאר הצורה בחפץ יוצרה. רבותיי, אני חוזר. אומר הרמק שביאר לנו את כל הזוהר בדרך חריפה ועמוקה, בדרך פלפול ויון, עשה גמרה שלמה על ה... אומר הרמק, תשימו לב, ועניינים אלו, אנו מקווים שיתגלו. זאת אומרת, עכשיו, מי דיבר בכלל? לעתיד לבוא, גם כן אפס חווי סנישט, כמו שאומרים. אולי. אנו מקווים שיתגלו. מתי? אחר התחייה. אחר העיכול החומר האחור, ואחר שיצורף הגוף הנגוף, וישאר הצורה בחפץ יוצרה. זאת אומרת, זה יהיה מציאות הפריורית שיהיה רק צורות בעולם. מה שנקרא, עולם הנשמות בשלב המתקדם שלו. והנה מצאנו חלקי הדרוש הזה שלושה, והם חלק הצירוף, חלק התמורה, וחלק הגימטריה, ונבוא בביורם בפרקים אלו. פרק א', בצירוף. אנחנו מתחילים עכשיו, תינן לצירוף.
נן בספר יצירה, שתי אבנים בונות שתי בתים, שלוש בונות שישה בתים, ארבע בונות 24 בתים, חמש בונות קופקף בתים, שש בונות 720 בתים תשח, שבע בונות 5040 בתים. מכאן ואילך, צא וחשוב מה שאין הפה יכול לדבר, ולא האוזן יכולה לשמוע. כבר ביארנו בשאר האותיות, כי האותיות הם אבני מחצב הבינה, שהם כוחות נעלמות, רוחניות, ואבן אחת לא יבנה בית כלל. אמנם שתי אבנים בונות שתי בתים, כי בחיבור שתי אותיות יתאבו שתי תיבות, כל תיבה בית אחת. ופירוש, כי כאשר יתחברו שתי אותיות יחד, יעשו שתי תיבות, כזה א' ב' ב' א', אב בו. כי יתגלגל התיבה מראשה לסבה ומסופה לראשה. בסדר, מובן, נכון, פשוט. כאשר יתחברו ג' אבנים יחד, יבנו מהם שישה בתים, א' ב' ג', א' ג' ב', הרי שני בתים בראש כל אחד א', בית א' ג' בית ג' א', הרי שתי בתים בראש כל בית, בראש כל אחד בית ג' א' בית ג' בית א', הרי שני בתים בראש כל אחד ג' וכללם שישה בתים וארבע בונות 24 בתים. כיצד? א' בית ג' ד' א' ב' ד' ג' א' ג' בית ד' א' ג' ד' בית א' ד' בית ג' א' ד' ג' בית, הרי שישה בתים והתחלתם א'. טוב, עכשיו קשה לקרוא, אז אני אגיד את זה בעל פה. בית א' ג' ד' בית א' ד' ג' בית בית בית, רגע שנייה, איזה שיטה הוא פה? בית ג' אוקיי, זה השיטה. בית ג' א' ד' בית ג' ד' א' בית ד' א' ג' בית ד' ג' א', זה עוד שישה בתים שבתחילתם בעוד בית. אחרי זה ג' ג' א' בית ד' ג' א' ד' בית ג' בית ד' ג' בית א' ד' ג' בית ד' א' ג' ג' ד' א' ב' ג' ד' ב' א', בסדר, זה עוד שישה בתים, הרי והתחלתם ד' עלו, לא, התחלתה ג' אחרי זה ד' א' ב' ג' ד' א' ג' ב' ד' ב' א' ג' ד' ב' ג' א' ד' ג' א' ב' ד' ג' ב' א', הרי שישה בתים התחלתם ד' עלו כללם 24. בסדר, כאשר נדקדק בצירופם הלאה, נביט בהם, נחשוב בהם, נמצאים מסודרים, כי בכל אחד מהם דלת החלקים יש צירוף ג' אבנים אשר קדמו. בסדר, אז האות הראשונה נשארת, אשר מתחלפים, יש כמה, יש שבע שיטות צירוף. צריך פשוט לשנן את זה ולחזור על זה, ואנחנו נראה גם את מה שנקרא, את מה שקוראים, האפליקציה, היישומיות שבזה. כן, בסוף ה-24 ההפך בכל עניינם אחד מהם, ונביט בסדרם ונמצאים, כי כאשר יבוא לידינו תיבה בת 4 או 5 או 6, צריך קודם שנעלה בדעתנו ששני האבונים האחרונים הם תיבה בלבד והם צרפם לבד. זאת אומרת, מה אומר פה הרמק? אומר פה סוד, אתה רוצה ללמוד תורת חוכמת הצירוף? יש לי סוד בשבילך. מה הסוד? פרה פרה. חלק את התיבה לכמה? לשניים. קח את האותיות המתגלגלות ומצטרפות, חלק אותם, תחשוב אותם כאילו הם מילה בפני עצמה. אותה שלושה, אותה ארבעה, אותה חמישה, כן? למשל, אדם שמצרף, נגיד, שם אלוקים. אז הוא יכול לחשוב עכשיו איך הולך כל הצירוף, אבל הוא יכול פשוט לצרף כל הזמן, הוא תמיד נשאר עם השני אותיות או עם האות הראשונה, בצורה כאילו גבוהה. נגיד סתם דוגמא, אתה עושה על היום, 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 וכו', וכן זה הדרך, עד שאתה צורף את כל האותיות. טוב, בחמש אותיות זה לא כזה קשה, אבל מה אתה עושה שתגיע לשש אותיות? ברעשי אותה, ברעיושי, ברעתשי, ברעשי, ברעיושי, ברעתיושי, וכן זה הדרך. איך אתה מחליף? אז זה שוב פעם, זה כל זה, זה טכניקות איך לעשות את חוכמת הצירוף ואיך לצרף אותם. וגם איך עושים את זה. ומה זה פועל בנפש. אז אוקיי. זה מדהים, זה מרים אותך למצב מסוים שאחרי זה צריך לדעת איך לנחות.
כאשר נדקדק בצירופים הללו ונביט בהם ונחשוב בהם נמצאים מסדרים, כי כל אחד מהתלת חלקים יש צירוף הגים ולבונים אשר קדמו בסוף ה-24, יפך בכל עניין מאחד מהם. ונדל בסדרה ונמצא כי כאשר עבר לדעים טבע באתר בו 5 או 6 צריך קודם שנעלה בדעתנו ששני אבנים האחרונים, הטבע בלבד, סופם לבד, המשל בזה שלמה. כן? נעלה בדעתנו שהטבע היא מה בלבד. ונצרף ממנו שני בתים, מם ה, ה, מ, מ, ואחר כך ה, למד, יעלה למד ה. אי למד, ואחר כך מם למד. ויעלן בנו שניים שהם למד מם, מם למד. ואחר כך אי למד, ויעלן למד היי, היי למד. ואחר כך נשים בראש כל אחד מלו התיבות האות השלישית, ויש שישה בתיבות לשלושה אותיות כיצד. תיבה של למד מם או מם למד נשים בראשם היי, ונעשה הלם או המל. וכן לכל ג' צירופים שעשינו, ועל דרך זה נוכל לצרף בין הקהל, בלי תיבות אפילו תיבה בת 10 אותיות. אם נשמור הסדר הזה שסידרנו, ואתה נסדר שלמה בדלת אותיות, ונמצא, וימצא כי הבית אותיות וצירופם יחד, והשילושה צירופם יחד. כן? אז איך הוא אומר? הוא אומר ככה. יש לו שיטה. זה שיטה אחת בצירוף, יש כמה שיטות. זה לא השיטה, למשל, של הרב אבולעפיה. מה זה של הרב אבולעפיה? הרב אבולעפיה יש לו ספר צירוף, וספר צירוף הוא פותח 7 שיטות צירוף. אבל הוא אומר ככה, תסתכל, קח את הביטוי, את המילה שלמה. שלמה. בסדר? זה צירוף מספר 1. צירוף מספר 2, תחליף את זה. תעשה שין למד הימן. בסדר? זה לא השיטה שאני צירפתי בה. ודרך אגב, אני תמיד אומר שהשיטות של הצירוף הם על פי שורשי הנשמות. כן? יש אדם שהוא, הצירוף אצלו, אני אומר את זה בצורה הכי פשוטה, יש אדם שהוא מה שנקרא, הוא יודע לצרף בנקה, זה יותר יושב לו בדרך, שיטה, בנפש, שיטה צירוף אחת, ואיתה גם כן הוא יכול יותר להשתחרר ולעלות, ויש אדם שיושב לו שיטה צירוף אחרת. יש אדם שיכול לעשות את הגלגל מצד שמאל של המילה, ובדרך כלל מישהו משורש הגבורה, ויש אחד שהוא מצד ימין, ויש אחד שיכול באמצע, ויש אחד כמו הרמק שהוא כולל את הכל, שיכול לעשות כל פעם צירוף של משהו אחר. אז בואו נחזור לשיטה של הרמק. הרמק אומר, שין למד הימם, זה הצירוף מספר 2. צירוף מספר 3, אומר, שלהם. מה זה, זה שלהם, זה צירוף מספר 2. צירוף מספר 3, זה יהיה סמלה. מה עשיתי בסמלה? עכשיו אתה תלמד ושין. כן. לא, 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 לא. לא למד ומם. למד ומם. שין למד מם הי, זה הראשון. שין למד הימם, זה מה שאמרנו שלהם. עכשיו מה הוא עושה? הוא מחליף את את המם ואת הלמד, כן? הוא לוקח את המם ושם אותה לפני המם. זאת אומרת, הוא לוקח את זה ומכניס אותה פה. בסדר? רק זה? כאילו פעולה אחת? זה פעולה אחת. אחרי זה מה הוא עושה? שיש לו סמלה, הוא לוקח את את המם ומחליף אותה עם הלמד. הרי הלמד עכשיו היא פה כביכול. כן? אז הוא מחליף את המם עם הלמד. ואז מה יוצא לו? שין. שין. למד. מם. היי. למד. בסדר? אבל למעשה, השיטת צירוף שלו, זה לא ההבנה בשיטת צירוף שלו האמיתית. ההבנה היא כזאת. זה, אני חושב, זה עומק דבריו. ההבנה היא כזאת. הוא אומר לך, תשמע, קח את המילה שלמה. כן? שלמה. הוא אומר, בהתחלה תצרף את זה, תחליף את זה ועם זה. עכשיו, תחזור למילה הראשונה שלמה, בצירוף השני. שזה לא כמו כל השיטות צירוף. ואז, תחזיף את זה עם זה, כן? ואז יצא לך שלהם, שלהם, כן. כן. ואחרי... שלהם זה מם והי להחליף. כן. והרי, קיצור, פה, רק שנייה, שנייה, בוא נקרא את זה מתוכו. הרי שישה צירופים, צירופם ג' אותיות, כי שין בראש כולם. כן? וזאת אומרת, הוא הציב את את השין הזאת קודם כל במקומה, ואז הוא עושה ככה, הוא עושה שלהם, הוא מכניס את זה פה, זה צירוף מספר 2, צירוף מספר 3, הוא מחליף את סליחה, שלהם, הוא שם אותה פה, כן? צירוף מספר 3,
הוא מחליף את השין ואת המם והלמד, כן? כן, הוא מכניס את זה לפה, שם עלה, כן? ואחרי זה הוא מחליף את שני אלה, את הלמד ואת המם, ואחרי זה הוא מחליף את ההי עם הלמד מם, והשין עם ההי מם למד. בסדר? זה שיטה אחת. קישין בראש כולם, ואתה נשים למד עוד שנייה בראש שישה התיבות שניות כזה. למד שין מם הי, למד שין הי מם, למד מם, למד מם שין הי, למד מם הי שין, למד שין, למד הי שין מם, למד הי מם שין. כן? הרי שהצירופים צירופם ג' אותיות, כי למד בראש כולם. זאת אומרת, השיטה שלו היא עוד פעם, היא אותו דבר. הוא עושה ככה. הוא עושה ככה. לשמה, תסתכלו, בוא נעתיק את השישה צירופים. לשמה, אחרי זה, הוא כותב, למד, אתם רואים שהשין מתחלפת, השין לא מתחלפת, את שתי אותיות הראשונים לא מתחלפים. אז מה שהוא עושה? הוא לוקח, כן, עכשיו זה, הצירוף יהיה למשה, למשה, מה הוא עשה? הוא לקח את המם הזאת, הכניס אותה פה, זה בצירוף השלישי. בצירוף הרביעי, כן, זה למהש, כן, הוא החליף את השתי תיבות האלה. הצירוף הבא זה להשם, להשם. זאת אומרת, הוא הכניס את זה פה. בסדר? והצירוף האחרון זה להמש. בסדר? הוא הפך את האחרונים באחרון. באחרון הוא הפך את השניים האחרונים. כן, הוא פשוט הפך את השניים האחרונים. זאת אומרת, תמיד יהיה לי את האות הראשונה, אם אני מחלק את זה לאחד, לטורים, כן, אם אני מחלק את זה לטורים, זה טור מספר 1, זה 2, זה 3 וזה 4, בסדר? אז בצירוף, בוא נגיד, בצירוף הזוגי, כן, אם אני עושה את זה נגיד 1, 2, 3, 4, 5 ו-6, הצירוף הזוגי תמיד שני אותיות יצטרפו, שני אותיות האחרונות יצטרפו. אתם רואים פה, זה היה מ-ה, זה הופך להיות ה-מ. פה זה היה ש-ה, זה הופך להיות ה-ש. בסדר? פה זה היה ש-מ, זה הופך להיות מ-ש. בצירוף הזוגי זה שני אותיות האחרונות מתהפכות. בצירוף האי-זוגי, האות, תמיד שימו לב, האות האחרונה, כן? תסתכלו, האות האחרונה תהפוך להיות שנייה. זה זוגי. אי זוגי. באי זוגי, כן. וזה למעלה, מספר אחד. למרות שפה כביכול זה לא עובד ככה, אני אסביר את זה עוד מעט למה, אבל האות, תמיד האות תבוא להיות האות השנייה. בסדר? אתם רואים פה, למד, מם, שין, היי. ופה זה למד, היי, מם, שין. ופה כבר זהו, זה סוף הצירוף, כי יש לנו שלושה אותיות. עכשיו, למה זה לא בדיוק ככה? כי פשוט מה שהוא עשה, הוא לקח את הביטוי שמה, זה ההסבר היותר נכון, את הביטוי שמה, והוא פשוט פרס אותו פה. אתם רואים, השין הזאת היא מתחילה פה בטבע, המם הזאת היא מתחילה פה, וההי הזאת היא מתחילה פה. הכל עם למד בראש. בדיוק. לכן תמיד הוא חוזר למילה הראשונה שלו. וזה שיטת צירוף אחת הקשות. יש שיטות הרבה יותר פשוטות. שבמקום ככה, אני יכול תמיד לקרוא את זה מהסוף להתחלה. אני עוד אסביר את השיטה הזאת, אם השיטה הזאת יכול לצרוף, לעוף איתה לגמרי. אז זה שיטת הרמ"א, כשהוא מסביר פה, הוא אומר שזה דורך ריקטורה. אני אגיד לכם את האמת, אפילו למד את זה קשה לי. ואני יודע קצת לצרוף, גם קצת מהר. לכן אני אחרי הרבה שנים הבנתי שבאמת, העניין של הצירופים זה עניין שקשור בשורש נשמה.
יש צירופים שהרבה יותר קל, אני הסברתי שיטות צירוף, לקחתי 3 מטבעות, הסברתי לאנשים שיטות צירוף בשנייה, טק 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 טק, ואיך מיישמים את זה. טוב, אבל אנחנו לומדים שער הצירוף פרק א', אז אנחנו הולכים על פי שיטתו. על פי שיטתו, כן. אז בוא נחזור על העיקרון. העיקרון מאוד פשוט, יש לך את המילה הזאת, הצירוף הראשון תמיד יתחיל ממה? באות הראשונה. אתה זוכר פשוט המילה לשמה, והראשון זה יהיה למד, שין מם היי. הצירוף השני מה? פשוט מחליף את השתי אותיות האחרונות. למד, שין, היי מם. אחרי זה מה זה למד? אבל מה האות השנייה של האות של המילה בראשיתית? האות השנייה הייתה מם. אז עכשיו אני אצרוף, ישים למד, אחריה מיד את האות מם. ואז האות הזאת תחלוף לפה, ואז זה שין היי, בסדר? למד מם שין היי. ואחרי זה פשוט אני מחליף את האותיות הסופיות, למד מם היי שין. אחרי זה אני אקח את האות האחרונה, כי כפי הסדר של המילה בראשיתית. אז יהיה למד היי, שין מם, ואחרי זה למד היי, מם שין. בסדר? זה הדרך צירוף שלו. אז נמשיך לקרוא, הרי שישה הצירופים, כי למד בראש כולם, ואתה נשים מם עוד שלישית בראש שישה התיבות, שלישיות כזה, מם שין למד היי, מם שין היי למד, בסדר? מם למד שין היי, מם למד היי שין, מם היי שין למד, מם היי למד שין. הרי שהצירופים צירופם ג' אותיות, כי מם בראש כולם, ואתה נשים עוד היי ברביעית בראש שישה תיבות רביעיות כזה, היי שין למד מם, היי שין, מם למד, היי למד שין מם, היי למד מם שין, היי מם שין למד, היי מם למד שין, הרי שישה צירופים וצירופם ג' אותיות, כי היי בראש כולם. בסדר? אז צירפנו את מילת שילה מה. בסדר? ואתה, כאשר נתבונן בראשי התיבות של כל תיבות השיטות העומדות בשורה, נמצא ראשי תיבותם שלמה, שלמה, שישה פעמים. כן? אם אנחנו היינו מסדרים את זה, היינו רואים ראשי תיבות שלמה בכל הצירופים שישה פעמים. ואין בהם נפתל ועיקש. בצירוף הזה של האותיות השניות. כן. כשנעמיק בצירופים האלה נמצאים כי כשהם שתי אבנים אינם בונות כי הם שתיים. אבל כשהעלו אל הגימל יעשה גימל פעמים שתיים הקודמים איתם כי האבן הגימל מגלגל השתיים. זאת אומרת, מה אומר הרמק? תדע לך, אתה רוצה לדעת סוד? אתה יודע מה זה? השתי אותיות האלה? זה הציר שמגלגל את השתי אותיות האלה. כי לעולם מה שמתגלגל זה רק שתי אותיות. כן. מה הציר שלהם? הציר שלהם יכול להיות אות אחת, יכול להיות שתי אותיות, יכול להיות גם 800 אותיות, בסדר? אבל לעולם מה שמתגלגל זה שתי אותיות, תלוי איזה ציר יש להם. יש אחד שיש לו ציר של אופניים, יש אחד שיש לו ציר של ג'יפ 4x4. אז יש כל מיני סוגים של צירופים. בטור שמה שמתגלגל זה רק שתי אותיות. למשל, עכשיו, רגע, עכשיו, רגע. וזה ציר פרטי. יש ציר כולל. מה זה ציר כולל? המילה הזאת היא ציר כולל שעליה הסתובבו כל הצירופים האלה. כי אנחנו תמיד לעולם בונים לפי הסדר הזה. אתם רואים? מה שהוא התכוון שלמה, כי פה כתוב לשמה, למשל פה אצלנו לשמה, אז כתוב פה למד, שנייה רגע, למד שין, כי זה הבראשיתי, למד שין, מם היי, בסדר? כי זה הבראשיתי, זה הציר שעליו סובב הכל. איפה המם היי? הנה, מם והי. כן. בסדר? עליהם סובב הציר הכל. ומתחלף הגימל בגימל אותיות פעם יגביר זאת ופעם יגביר חברתה ויעלה לראש תיבות נמצא שני פעמים שלוש שהם שישה אבל דרך זה ארבעה יעשו דלת פעמים שישה שהם 24 אבל דרך זה יעלה להיות שהוא בין חמישה אותיות אי פעמים קאט שמספרה בהם ו-20 בתים ושישה אבנים בעוניות שישה פעמים 120 שהם 720 תשח צירופים תשח צירופי בראשית אז שרבנו ארי כותב להגיד לייחד תשח צירופים בליל שבת בייחוד הדת, מה הוא תכוון? שתייחד ככה עם האצבע, תסתכל על זה. תכוון שאתה תצרוף אותם בעל פה. זה עבודה. לא קלה.
זה 25 דקות, לוקח למישהו זריז מאוד. כן, אם אתה לא מתבלבל ואתה לא פתאום נרדם. זה שצורים של בראשית. כן, אם פתאום אתה לא יודע איפה אתה נמצא בכלל. כן, צריך לעקוב. ושישה אבנים בונות שישה פעמים 120 שהם 720, ושבעה אבנים בונים צעי פעמים 720, שהם 5,040 בתים, ומכאן ואלה החלדר זה לחשוב עד מקום שאין מספר חשבון, לפי רוב האבנים הכפילו הבתים על אחת, כמה וכמה כדי פירשנו. אחר שפירשנו פרק זה צירוף האותיות הפשוטות, רוצה לומר האותיות שאין בהם כפל, נבאר צירוף תיבות הכפולות בפרק ב'. אומר לך הרמק, תדע לך כל זה, אפשר לכתוב פה על הלוח, שלום כיתה א', זה הדרך הפשטית, אבל לצרוף שתי אותיות, זה בפרק הבא, זה עמוק ממצאים. שתי אותיות זהות. זה, זה, זה מילים שיש בהם... שתי אותיות זהות, אני מתכוון, כן, לצרוף שתי אותיות זהות, זה מה שתכוונתי. אז זהו, אז נסכם את השיעור שלנו באופן כללי, אמרנו מה זה הצירוף, מהות של צירוף, איך עושים את זה? הוא דיבר על שיטה אחת, בספר הצירוף יש כמה, אני עשיתי את זה אפילו סימנים, ויש דרכים איך לצרוף, והנה פה דרך אחת, אמרנו שהדרכים שאנחנו עושים כדי לצרוף הן תלויות בשורש הנשמה של בן אדם, ו... כמה דרכים יש? אמרנו שיש בערך שבעה דרכים, יש הרבה יותר, אבל בסיסיות יש שבעה דרכים, וגם טוב, גם לפעמים כשאדם עושה דרך שהיא לא קלה לו, אז לפעמים זה פותח לו יותר. וזהו, יש דרכים איך לעשות את זה, יש גם דרכים, כמה דרכים, נראה גם כן דוגמאות בשיעורים הבאים, איך לצרף. יש צירוף שהוא עובר על מה שנקרא לצד המהיר של הצירופי אותיות, כמו שדוגמאות הקלות שעשיתי, יש דרכים שהן יותר עמוקות, שהן להיכנס להרפיות עמוקות, להרפות הגוף, להגיע למצב של ממש של רגיעה עמוקה, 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 עמוקה. שאתה מגיע למה שקוראים דיפ טרנס או דברים כאלה, ואז אתה יכול להגיע ושם אתה צורף לאט. אז אתה יכול אפילו לקחת שלוש אותיות ולצרוף אותם. כמובן שאותיות י' כ' ו' אסור לצרוף אותם. כי הצירוף הראשון, אתה מזכיר שם הוויה, הגמרא מסנדת ואומרת, אז זה דברים חמורים, מה פוסק את זה שולחן ערוך, שאסור להגיד שם ככתבו. אסור להגיד אותם. אסור להגיד אותם, אסור לצרוף אותם, כן, אסור להגיד אותם. לצרוף בקול, אבל לצרוף לא בקול? לצרוף לא בקול, אז אתה כותב את השם, למה אתה כותב את השם? הרות שזה לא שם שלם. זה רק מותר בזמן הבית, ובזמן הבית, שבהר הבית, אפשר להגיד את מברכים. יוד כבר, ברוך... בלי ההי, זה לא שם שלם. אבל זה נחשב, נכון? יש באגרות משה, הוא כותב בכמה נושאים, שלפעמים אפילו שדברים מותרים, אז משום קדושתם וחשיבותם, אז נוהגים בהם חומרה ואיסור, בפרט בדברים של ענייני... הוא כותב את זה לגבי כבוד הספרים, לגבי הרבה דברים הוא כותב את זה. שם אלוקים אותו דבר? שם אלוקים אין בעיה. שם אלוקים אפשר להגיד. לדעתי, אין שום בעיה, כי אתה לא אומר שום דבר למעשה. זה גם שם נהגה. שם שהוגים אותו, אתה אומר אלוקים בתפילה. שם הוויה לא הוגים אותו. אתה לא אומר, רק שם הוויה אתה יכול להגיד אותו רק בהר הבית. וגם לא שהוא חרב. אז שם גם שמברכים, לא מברכים ברוך אתה אדו, מברכים ברוך אתה יוקה. כן. המקדש קיים. שהמקדש קיים, כן. מברכים גם מן העולם ועד העולם. כן. הרבה הלכות שם שאנחנו פשוט לא יודעים אותם, כמו המאה הרצות, כי אנחנו לומדים, לא עוסקים בזה. אבל... בכל מקרה, אז זהו, יש עוד מה להעמיק הרבה בעזרת השם, יש לנו עוד ללמוד... יש לנו שמונה פרקים, נעשה את זה סדרה של שמונה שיעורים בשער הצירוף. השם יזכה אותם בעזרת השם, שיצטרפו כל הצירופים עלינו טובה, נזכה לפתוח את כל השערים, והשם יברך את כולנו, את כל עם ישראל, בעזרת השם, שיהיה לנו צירופים טובים, ושנזכה לגאולת עולמים ברחמים. אמן. חזק.